הנה אנחנו פה אחרי האוכל של אמא של זוזות. אוף. כולם מתים. עוד שנייה אני מקליט על המצלמה בינינו. עוד מעט תעיף לי את הפלאפון לשם, תודה אמא. תודה רבה, אמא זוזות. היה מצוין. תודה רבה. בינתיים מאחורינו מתאגדת למשפחה לעשות בוא לה נעשה בעומר. את זה. רואים קצת מכוניות, לא רואים כל כך? אני איך לדבר איתם, לברר מה הגילאים האלה. עידו העבריין הולך להעיף אותה? לא, זה לא הולך להעיף אותה. הנה, בוא נעקוב אחרי עידו. עידו איומית. עידו האיומית. עידו רק מדבר עד שזה מגיע לזה. עוד להיט של איומית. יאללה עידו, אנחנו איתך כל הדרך. אבל מפה, כן? זה לא יהיה חברה של כיתה א' בדוק. הכי מצחיק לפתור אחרי. איך הפתור מתחיל לרוץ אחד מהאימות רצות אחריו, איזה מצחיק זה. הנה עידו. עידו הולך אליהם. רגע, לא רואים. שנייה, זה חלק, לא רואים. לא רואים את עידו, נראה כזה קטן. עוד מעט, האמא תיתן לו כזה מבט לצלצל כזה. מבט כזה, מה אתה עושה? בוא, וואלה טוב, בוא. עידו ניגש אליהם. אפשר לראות הם קטנים מדי, צריך להגדיל אותם. טוב, קיצר, הוא הלך אליהם. בוא נציין את זוזות שהוא... לא יודע, נראה לי זה היה פה שעברה. לא יודע, גם אני נכנסתי בהם בטעות, זה לא ראיתי. לא הבנתי, מה הקטע? נראה לך אני פעם שעברה? לא יודע, זה נראה לי סתם היה פה. מי מסתובב לפה כבר? לא יודע, ערבי, מי... אוי, איזה נוד, היו אתם שמעתם את זה. תשמעו את זה אחד שאני אקליט את זה.